רוצים לקבל את 120 קוינס מתנה? זה לא בדיוק עובד ככה. אז זהו, שכן, מקדונלדס פרנדס. דש לשימרית הררי. נכנסים באפליקציה למקדונלדס פרנדס. סקרנת. מעתיקים את הקוד ושולחים לחברים או למשפחה. ניואנס. אחרי שהם יזינו את הקוד ויעשו את ההזמנה הראשונה שלהם באפ, אתם תקבלו 20 קוינס במתנה. ולא נדאוג לחברים, גם הם מקבלים קוינס על ההזמנה הזאת. מקדונלדס פרנדס, פרטים באפליקציית מקדונלדס. טל, יום רגש!